Vayomer Avraham el Sarah ishto achotihi. Abraham said of Sarah, she is my sister. And Abraham journeyed toward the south country, and dwelled between Kadesh and Shur, and sojourned in Gerar. נעצור בקרוב, אני יודע שאת עייפה. טוב. נראה שאנחנו צריכים לעצור לעתים קרובות יותר בזמן האחרון. אני לא יודעת למה. פשוט יש ימים שנראים כל כך ארוכים. המסע לחרן לא היה יותר קל, אבל הנהר היה אז יותר קרוב. גם היינו יותר צעירים אז. ואז באו הימים הארוכים והקשים במצרים. מצרים. אני מנסה לשכוח את הימים ההם. זה הכאיב לי כל כך. הזמן שלך עם פרעה. שרה, אנחנו נכנסים לגרר. אבימלך הוא המלך פה. גם הוא ירצה אותך. הוא יוציא אותי להורג אם הוא ידע שאת אשתי. תגידי לו שאת אחותי, כמו שעשינו עם פרעה. And the king of Gerar, Abimelech, sent for Sarah and took her. אני חשוב כמת?
האישה הזו, שרה, היא כבר אשת איש. אני יודע, שמעתי בחלום. האישה הזו, שרה, אני לא נגעתי בה. אני אמרתי כי חשבתי שהיא אחותו. לפחות זה מה שאמרו לי. למה עליי למות ועל הממלכה לסבול? אני לא ידעתי. זה היה כל כך מפחיד. אבל אז הוא סלח לי, היצור השמימי הזה. הוא אמר שהוא יודע שלא חטאתי. הוא אמר שלא ישפטו אותי. היא נשואה לנביא, תן לה ללכת, או שכולנו נמות. מה עשית? אני פגעתי בך איכשהו. חלמתי שאני מת, כמעט מת. והכל בגללך והאישה הזו, שמסתבר שהיא אשתך. אני קיוויתי שתביא... אשתי והקרובות עכשיו, באשמתך. מה גרם לך לעשות את זה? אני חשבתי שאין פה יראת אלוהים. הנחתי שאם אתה תדע ששרה אשתי, אז אני אמות. כן, שרה אשתי. היא גם אחותי. הבת של אבי, אבל לא של אמי. אני מבין. אני אמרתי לה שהיא אשתי. היא לא אשמה. אני נותן לך צאן, בקר, עבדים. ארצי לפניך, שב היכן שתרצה. שרה, אני נותן 1,000 כיכרות כסף כדי שכולם ידעו שאת זכאית. This has been a paid program brought to you by Zola Levitt Ministry.